אוקיי? אני רוצה עכשיו לבנות תיק השקעות של איגרות חוב. קודם כל אנחנו יודעים מה זה איגרת חוב. בעיקר, למה הממשלה צריכה הלוואות? כדי לסגור את הגירעון הממשלתי שלה. מה זה גירעון ממשלתי? שמסתכלים על תקציב המדינה, כאשר G גדול מ-T, נוצר גירעון תקציבי שצריך לממן אותו. איך מממנים אותו? על ידי הלוואות. אוקיי? זה הנקודה. עכשיו, אם אני לוקח את החוב של הממשלה, את הגירעון של הממשלה בשנה הזו, ואת הגירעון של הממשלה בשנה שעברה, ואת הגירעון של הממשלה מאז הקמתה, מהתקום המדינה, מה אני מקבל? אני מקבל בהגדרה את מה שנקרא החוב הממשלתי. אוקיי? אז מה זה חוב ממשלתי? זה סך כל החובות שהממשלה צברה בכל שנה ושנה. גירעונות, אוקיי? אז יש לי סך החוב הממשלתי, אז סך הכל אנחנו מגיעים לסדר גודל של 900 מיליארד של הממשלה, ובודקים אותו ביחס לתוצר, אוקיי? לוקחים את החוב, החוב סך חוב ממשלתי, מחולק בתוצר מקומי, מקבלים את יחס חוב תוצר. חצי בערך, לא? שזה כאילו הגורם שאנחנו יכולים להשוות אותו בין מדינות, ולהגיד איזה מדינה יש לה יחס חוב גדול, נמוך, גבוה, וזה מסכן אותה. אז ישראל, יחס החוב תוצר היום שלנו סדר גודל, והתוצר קצת ירד, אז היחס הזה עלה מהר. כשתסתכלו על מדינות בעולם, למשל יפן, 10% בערך, ארצות הברית, רוסיה. ואם מסתכלים על מדינות שמתקשות כמו יוון, עכשיו מה זה מצביע? ככל שלממשלה יש חוב גדול יותר, הוצאות המימון שלה גבוהות יותר, אז מה קורה לסיכון שלה? עולה. מה זה הסיכון של ממשלה? יוון. ארגנטינה, שימו לב, היא כבר מדינה שפושטת רגל כמה פעמים. מסתכלים על ההיסטוריה, רואים שארגנטינה תמיד חוזרת למקום הזה, אוקיי? אז זה למשל, והייתה גם מדינות באירופה, המדינות החלשות באירופה, באיחוד האירופאי זה פורטוגל וספרד, ויוון. אבל הם כרגע בסדר, כי כל המשבר הוא אצל כולם, אבל הם החוליה החלשה בתוך כל העולם הזה בגלל החובות. כשממשלה, מסתכלים על החוב של הממשלה, זה מביא אותנו למה שקרה השבוע. אז יש גוף שהוא כלכלי, למשל סטנדרט אנד פורס, שמדרג סיכונים של חברות, של ממשלות, אוקיי? אז דירוג הוא סיכוני אשראי של מדינות, ועל זה דיברו השבוע, אוקיי? האם דירוג האשראי של ישראל ירד? אז מה זה דירוג אשראי? תכף אני אתייחס לשאלה שלך, האם דירוג האשראי של ישראל ירד? ואז אמרנו, מה הגורם החשוב שמשפיע על דירוג האשראי? יחס חוב תוצר בין היתר. זה ככה, ברמה הכללית, זה דבר הראשון, אחר כך גירעון תקציבי, בכללי זה מדיניות ממשלתית. כלכלית, נכון. למשל, תקציב מדינה, מה יש בו, כמה גירעון יש בו, איזה תוכניות יש לממשלה להגביר את הצמיחה, שלושת הדברים האלה. אז עכשיו, כשמסתכלים על יחס חוב תוצר, זה משהו שישראל הצטיינה בו בשנים האחרונות, הפחיתה אותו מאוד. כשמסתכלים על גירעון תקציבי, תמיד שמרנו עד הקורונה על מסגרת תקציבית, שמירה על מסגרת, עם חוב ידוע 2-3% גירעון מתוך התוצר, ואיפה הבעיה שלנו? זה מדיניות כלכלית, שזה תקציב מדינה ותוכניות ארוכות טווח. עצם זה שאנחנו לא מעבירים תקציב עכשיו, זה לא אמור לחסוך בגירעונות של המדינה? כי אנחנו משתמשים בתקציב הקודם. כן, אבל אתה משתמש בקופסאות, שמעת על המושג הזה? כן, 1/12. לא, זה התקציב הקודם, אבל בגלל הקורונה מוציאים כל מיני... כן, קופסאות חירום. של הוצאת כסף לדברים ספציפיים, אוקיי? אז כשאתה מוציא עוד ועוד ועוד בלי צורה מסודרת, עכשיו זה סטנדרט אנד פורס, ואלה חברות בינלאומיות, שיש להם איזו יוקרה כלכלית.
עכשיו, תגיד שהם טובים או לא טובים, אם אתה זוכר, אם היית סרט שנקרא מכונת הכסף, אז שם רואים, כרגע הם אומרים, למרות הפוליטיקה והצמיחה בישראל היא חיובית, כי זה לא רק הממשלה, זה גם הסקטור העסקי שעושה. להבין שדירוג, בואו נסתכל כאילו דירוג, זה משהו שמושפע מנתונים כלכליים. חוב, תשואת של איגרת חוב, אפשר להגיד ככה, תשואה, מסמן R גדול תשואה, זה שווה לאיזה ריבית חסרת. את הסיכון מחולקת לשניים, סיכון עסקי, משוואה פחות או יותר, שאתה יכול להבין, אז אם איגרת חוב, התשואה שלה שווה בדיוק לריבית חסרת סיכון, בלי פרמיית סיכון, אז מה אני אומר? שאין סיכון לאיגרת הזו. אבל אם התשואה יותר גבוהה מריבית חסרת סיכון, אז או שהסיכון פיננסי או שהסיכון עסקי. אצל ממשלה בדרך כלל זה סיכון פיננסי. ניתן דוגמה. למשל, אם אתם הולכים לממשלת גרמניה, ואתם קונים איגרת חוב של ממשלת גרמניה, אתם מקבלים תשואה, גרמניה, תשואה של מינוס 0.2% בשנה. לעומת זה, אם אתם קונים איגרת חוב של ממשלת יוון, אתם מקבלים תשואה 3% בשנה. עכשיו, שניהם נקובות באירו, כלומר, נתת $1,000 לגרמניה, בסוף שנה תקבל $980. לעומת זה, ב-980 אירו. לעומת זה, אם נתת ליוון 1,000, תקבל 1,030. עכשיו, יש פה פער רציני, כי מי שמשקיע בגרמניה, איזה סיכון הוא רואה לנגד עיניו? אין סיכון. אין סיכון, ההפך. אבל מי שמשקיע ביוון, מה הוא רואה? הוא רואה סיכון ביחס לגרמניה. עכשיו, למה בכל זאת מוכנים לתת כסף ולקבל פחות בסוף שנה? שימו לב, אם אתם משקיעים את הכסף שלכם בבנק, אם אתם, נגיד, הולכים שמים כסף פיקדון בנקאי, והפיקדון מבטיח לכם 3% ריבית אירו צמודה. איגרת חוב של ממשלת גרמניה, בבנק הזה המסוים, ואתם מחזיקים את איגרת החוב, אם הבנק נופל, האיגרת שלכם, אף אחד לא לוקח לכם את האיגרת. אז מה זה מבטיח? שהכסף שלכם תמיד יהיה איתכם. אז מה עושים גופים מוסדיים? הם אומרים, למה לי לשים את הכסף אצל מישהו שעשוי ליפול, ואז אני אפסיד את הכל? בואו ניקח את שממשלת גרמניה, וזה כמו ביטוח, שאני נותן את הכסף שלי, ואני בטוח ב100% שאני אקבל אותו בחזרה, אז אני מוכן לשלם פרמיה על הסיכון הזה. כמה פרמיה? זה בדיוק התשואה השלילית, אוקיי? אז התשואה השלילית משקפת לי את הפרמיה של הסיכון שאותו אני מוכן למנוע כתוצאה ממשבר פיננסי. אז אם אתם תסתכלו איזה מדינות יש להן איגרות חוב שליליות, זה שוויץ, זה גרמניה, זה שוודיה, אוקיי? כי הן יותר בטוחות, אז משקיעים מוכנים את הכסף שלהם לנווט שם. אז למשל, אם אני עכשיו הייתי בנק, נגיד אני קרן פנסיה בארצות הברית, ויש לי $1 טריליון, אז אני בא ואני אומר, אם אני אשים את הכסף בכל מיני השקעות בבנקים, והבנקים יקלו, אף אחד לא יבטיח לי שאני אקבל את הכסף בחזרה, אבל אם אני אשים את זה באיגרות חוב, אז אני אקבל את הכסף. אבל אם אני אשים את זה באיגרת חוב של ממשלת טורקיה, יכול להיות שלא ישלמו לי, ואם אני אשים בארגנטינה, יכול להיות אז בוא אני אשים את זה, אשים את